זה מצודת כוח, נקרא. הלכתי למשרד ראש הממשלה, ביררתי מי עושה את השמות באתרים, אומרים לי זה וזה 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 וזה, תבוא ביום זה וזה וזה, יש ישיבה, נדבר, נדבר. אני בא ומספר את הסיפור, אני אומר, מה שמעניין אותי כרגע, זה לא אני, אני עד נשארתי חי. הבחור הזה, שאבא שלו, מת שם. הוא לא הכיר את הבן שלו, הבן שלו שאיבד את הבת, אבא שלו שם, לא הכיר אותו. בשבילו, תחזירו את השם. אומרים, זה קצת מסובך. למה זה מסובך? משום שעל כביש 6, ליד פתח תקווה, יש גבעת כוח. שמעת על זה? אמרתי, מתי נוסדה? התחיל לגמגם, אמרתי, מתי? בבקשה. טוב, זה היה יותר מאוחר. ביוני. אז אמרתי, בבקשה, תנו לה שמות של 40, של 20 ו... של 40, של 20 ו... של 40, 24 שנהרגו שם את השם בחזרה. החליפו את השם, ושלחו לי מכתב, הבחורה אמרה לי שהיא כתבה את זה. זאת אומרת, אני כבר יוצאת מהסיפור הזה, אבל מה שלא יהיה, אתה תקבל מכתב שזה אושר, ואני בטוחה שזה קורה. אני חוזר הביתה, אני אומר שאני רותח. איזה מנוולים, איפה הדם שלהם, לא? פתאום אני מקבל שיחת טלפון, אומרים לי, השם אושר. הייתה שמחה את אבא שלי. עשינו את שפת אחריכם. אחרי כן ירדנו לנגב, אחרי כן עשינו את בית חנון, אחרי כן נפגשתי עם נאסר, אחרי כן פוצצתי שיירה של טנקים, של זחלמים, אחרי כן ירדנו לנגב, מהנגב ירד עלינו אווירון מתל אביב ככה, יריד ים, כדור, פוצץ. נכנסנו לצפת דרך עין זיתון ודרך ביריה. אז את ביריה עברנו בקלות, לעין זיתון הייתה לנו מלחמה קטנה מאוד, ואני היה אז, אני סחבתי איתי מרגמה 2 אינץ'. המלחמה שם הייתה פחות משעה, ערבים ברחו משם. יצא מישהו מתוך, ערבים דברים מתחת אדמה, בתים גם, יצא מישהו ערבי גדול, בשביל הזקן, בטח 40 ומשהו, היה לו טומיגן. לפני רץ בחור אחד, בלונדיני, שהיה בקבוצה שלנו, הוא פתח באש, הראש שלו נחתך, ואף ישר לתוך הידיים שלי. לקחתי את המרגמה שבדרך כלל צריך להיות על הרצפה, שמתי אותה עליי, הכנסתי טיל בתוכו, ויפתי זה על ערבי, הערבי נחתך לשני חצאים. המשכנו קדימה, עברנו את בית חנון, הכפר הערבי שנקרא, את הכפר הערבי, אני זוכר לשם בדיוק הרגע הסרטית. ועלינו לצפת. כשהגענו לצפת הייתה עלייה קשה, שם היינו חבגורים נשק, אין זיתון זה היה הכפר, כפר אין זיתון. היה שם בית אחד גדול, שזה היה שייך למוכתר, עלינו למעלה. רגע, לפני זה. עצרנו שמה, אחרי שקיבלנו את המשך, עצרנו שמה, וישבנו על גבעה, ערבים מהכפר ברחו לתוך הבית של המוכתר, והיה אז מסע ומתן, משום שהיה פחד שהסורים או הלבנונים לקחו בשבי ממושב, מושב אחד בגליל. אז כנראה שחשבו שזה יהיה איזה מסע ומתן להחלפת שבויים. הערבים מתוך הכפר היו בתוכו, ואז אמר לי קלמן, המגד, תמקש את הבית, אם במקרה אין הסכם. מקשתי את הבית, אני זוכר, ישבנו להר, וחיכינו לרגע שאני אקבל הוראה להדליק את הפתיל. וזה לא זז, אז חשבו שכנראה היה איזשהו פנצ'ו שם, אז הוא אמר לי, פוצץ. ירדתי למטה, הדלקתי את הפתיל, הפתיל היה ארוך, איך שחזרתי, אמרו לי, תחזור בחזרה מהר. הגעתי בשנייה האחרונה, פשוט, הוצאתי את הפתיל החוצה. אחרת הביתה מתפוצץ עם 65 ערבים בתוכו.
פתחו את הדלתות ואמרו להם, החוצה, גירשו אותם, כולם ברחו מהכפר, ואז עלינו אחרי כן לזה, לצפת בלילה. באנו שם בלילה, אני חושב שזה היה ערב פסח, אני לא בטוח, ייתכן שאני טועה. באנו לשם, היינו מחלקה אחת בסך הכל, שתי מחלקות. היינו אז נעליים, מסמרים בתוכו, למטה. זה נגיד התחלק. זה נעליים בריטיות, שלא מתחלק, אתה הולך... ועברנו לשם וחזרה איזה 100 פעמים, מהכניסה עד המשטרה השנייה, אנחנו לשם וחזרה איזה 100 פעמים. זה עשה רעש היום. והערבים התחילו לברוח, משחלפו שהגיעו מאות לשם. התמקמנו שם בסופו של דבר, והייתה הפעם הראשונה שקיבלנו ארוחה חגיגית. מה זה ארוחה חגיגית? גפילטה פיש, כבד קצוץ. מילאו אותנו בכל מה שהיה אפשר לתת לנו, שבאנו להציל אותם. התמקמנו בבית ספר, בבית מלון, ועוד אחד היה בקצה השני, על יד המשטרה הבריטית, בסוף הכביש. היו שתי משטרות מהכניסה. אני הייתי עם הקבוצה באמצע, בבית מלון, היו שתי מחלקות, היו צריכים לעשות את זה בצורה כזאת, שמחלקה אחת תצא בהתקפה. עכשיו, זה היה על המקום שיש שם חורשה, ואחרי החורשה יש 30-35 מטר פתוח, ולמעלה היה פתמה, שישבו שם הערבים עם נשק. אחד או שניים, לא יותר מזה, משפיעה, היה מקום פתוח, הם יוכלו להרוג כמה שהם רוצים. ישבנו, מחלקה אחת היינו בתוכו, מחלקה השנייה הייתה בחוץ, מחלקה השנייה היה שיח בין שני הממים, מה, מי, מו, מה לעשות, איך להתקיף. והסבירו לקבוצה הראשונה, שהם היו צריכים לתת את ההתחלה, ואם הם כובשים, אין סוף במחלקה השנייה. ואני זוכר שישבתי עם חבר שלי מהתנועה עוד, מאיר כהן, ושיחקנו דמקה. ומאיר הפסיד. הוא הסתכל עליו, עשה אתמול ככה. הוא הפסיד במשחק. היה לו פחד שאולי יקרה לו משהו. אמרתי, מה? מה, אני לא יודע, משהו. מדהיג אותי. מאיר, מה קרה? הכרתי אותו מגיל 13-14. אבל אני לא יודע. אני זוכר שישב עם הפנים שלו ודיבר אליי. היה אז המשמו החדש, הדותח החדש, דוידקה. הדוידקה הייתה צריכה ליפול על הפתמה, איפה שישב הערבי עם הנשק שם. משמאז זה האפשרות להיכנס לתוך צפת ערבית. בצפת ערבית היו 15,000 איש, ויהודית היו 1,500. הדוידקה עפה על המחלקה שלו בחוץ. כולם נפצעו. כולם. אז נשארנו אנחנו לעשות שתי פעולות בבת אחת. גם להתקיף וגם לכבוש. ואז אנחנו קיבלנו תקודה לעשות את שתי... בלילה הראשון שהתפרצנו, היה גשם כזה שלא יכול להגיע לשום מקום, התחלקנו, חזרנו בחזרה. וגם היינו פחות כוח איש. אבל לא היה יותר כוח איש, משום שכל המחלקה נפצעה. בלילה הראשון לא הצלחנו בגלל שהיה הפאנצ'רים האלה, אז חזרנו בחזרה, למחרת יצאנו שוב פעם. ועברנו את כל המקום הזה, אפשר, החורשה הייתה, עד המקום הבא. עד החורשה נהרגו 19 אנשים. ובחור אחד ואני נשארנו, היחידים, אחרים מפצועים והרוגים, ואני זוכר שאני ראיתי את מאיר שוכב על הרצפה, עם פנים, עם עיניים פתוחות, מחייך. אמרתי, קום. אני לא יכול לשכוח את זה. ראיתי מהצד, נוזל לו דם, פה, מהצד. המשכנו קדימה, נשארנו שני אנשים להילחם נגד המפלצת הזאת עם הוויליס שיורה עלינו. הוא, הבחור הזה, רצה להסתג בו, אתה תבוא איתי. יש לי תמונה שאני אומר שיש לי סכין קומנדו. אמרת, תבוא איתי, אנחנו נסדר את העניין. עשינו סיבוב מסביב לגבעה, הגענו לצד שני, כשהגענו לצד שני הוא ברח כבר.
נשארתי לבד, עניתי על הפתמה, הוא עוד עמד והמשיך לראות וצחק בכל רם, הוא לא ידע שאף אחד מגיע מחורנית. הוצאתי את הסכין בנרתיק וחתכתי לו את כל הראש ככה. נפסק. נפסקה האש. הקבוצה שהייתה במשטרה העירונית, בקצה השני בצד המערבי, הם לא יוכלו להיכנס, משום שהמשטרה, כמו שכל המשטרות היו מבוצרות בצורה איומה, אבל כיוון שזה, פה הייתה הפגיעה החזקה ביותר כאן, החליטו למלא את הערבים. ואחד מהחבר'ה הסתובב שם, הוא היה מפקד הפלוגה, ומישהו קרא לו, תן סיסמה, אז מה זה בסדר? תן סיסמה, זה בסדר, זה ממם אחד. לחץ, אמר, תן סיסמה, זה בסדר, אל תדאג. נתן לחיצה והרג אותו, הרג את הממפה. הבחור הזה היה במכונת העולים, אחות שלו הייתה איתי באותה קבוצה, אני הכרתי אותו, הוא נולד בסיביר, אני לא רוצה להזכיר את השם שלו, משום שזה יכול לפגוע בחלק מהמשפחה. אחותו נפטרה לפני כמה שנים, ואני והיא היינו הרגעים הכי טובים במחנות העולים, מהמפוחית פה שלי. הייתה לי מפוחית קטנה של ארבע שורות כאלה, הייתי שם בתוך הפה ומנגן, בלי הידיים. הייתי רגדן יוצא מן הכלל. כשהייתי בא לבקש את אחותי בקיבוץ, ביום שישי בערב הייתי מקים את כל הקיבוץ לריקוד. זכרו אותי עד היום. כשבאתי לבקר פעם לראות מה קרה לזיכרונות שלי אחותי, אז הלכתי לחדר אוכל לאכול, אמרתי כמה זה עולה. אני אומרת, אתה אח של בלה, נכון? אמרתי, כן, אתה לא צריך לשלם. יש שם למשים אחרי עובדים על תשלום במקום. אתה לא צריך לשלם, היא אמרה. לא, הייתי מגיע שם כל שבוע. המשטרה השנייה, הם כולם ברחו משם, מצד אחורי, הצפת נעלמה מכל הערבים. למחרת היינו צריכים לרדת למטה לעיר ערבית ולבדוק מי נשאר ומי ברח. כשהיה מקום סגור, דלת סגורה, היינו צועקים משם, מן הדה, לא עונים, הולכים רימון וזורקים בתוכו. לא ידענו מי נמצא שם, משום שאם היו נמצאים אנשים, היו אומרים. עברנו את כל הצפותים. לקחו את העגלות שלהם, אחרי שאנחנו קיבלנו לנקות את כל העיר מערבים, לקחו את העגלות מסוסים, ירדו לעיר הערבית, והתחילו להוציא את כל האוכל, את כל הדברים שהיו שם. מצאנו בתוכו שם תנורים בוערים. היו להם מקלטי רדיו, היה להם הכל היה להם שם. הם היו עשירים, הצפותים הוציאו את הכל משם. חיצלו את כל... אני זוכר שהייתה איזו ערבייה סקנה אחת שלך, היו שם מדריכות ארוכות, ו... גובה כזה, יכולת לעבור בלי להרים את הרגל. והיא הייתה צולעת, אז המציאו עליה שם אחרי כן, שיר. ערבי זקן, צולע ומסכן, התחתן עם ערבייה צולעת מסכנה. השיר. ככה, ככה. אז זזנו את העציתם שלא רוצים שתיהרג. שם מסכנה. העיר הדרוקנה מערבים. החתמנו עד את המוכתר, לא לתת לאף ערבי יותר להיכנס לצפת. וזה כתוב שם בעירייה עד היום. אבל היום, מהטובות שאנחנו עושים לנו, שהערבים עושים לנו, הם מלאים עם ערבים עכשיו. אני שואל שאלה פשוטה, למה אני רוצה לגור בכפר ערבי? לא נותנים לי. היהודים פותחים את הדלתות לכולם. איפה הסדר? יש לי עם אותחי, ערבי אחד, עם אותחי, ברמלה. שהיית מביא לו דגים, אני עבדתי בדגים. הוא נולד בנובמבר 28 ואני באוקטובר 28. כל שבוע היית מביא לו 100 קילו של דג מיוחד שהיה מגיע מנורווגיה. הם קראו לזה בקלה. כל דג שקל איזה 5 קילו, כל קרטון זה היה 50 קילו. הייתי סוב בבית, אלו 12 ילדים, לא יודעים, יש לו היום עוד יותר, הייתי מגיע לשם כל שבוע, ממש חבר הייתי איתו. פעם נפגשנו בתנובה,
ואיזה רבי אחד, מה אתה עושה חברות עם היהודי הזה? הוא אומר לי, אתה יודע, היהודי הזה יותר טוב ממך. אם הוא יבקש ממני עכשיו, הוא אומר, עם אלעזר, ככה הכל, יבקש ממני עכשיו $10,000, אני אתן לו ככה. אני לא אשאל את מה אתה תחזיר לי. זה בן אדם, אתה חיה, הוא אומר לו. אחרי הוא אומר לי, אתם יהודים מטומטמים. ערבים לא אוהבים דברים כאלה. הם אוהבים מכות חזקות. יום אחד אני מגיע לשם, היה איזו השתוללות שם, ברמאללה, ומשמר הגבול התחיל לסגור את החנויות. תפס אותי אבו חוסיין, מה תחכה פה? אבו חוסיין, אני? אתה מכיר אותי, אתה יודע מי שאני. לא, אתה לא זז מפה. כשנהיה שקט קצת, לקח את האוטו שלי, נתן לשני האחים, בנים שלו, אוטו שלישי, הוא הכניס אותי בתוכו, נסע עד לכניסה לירושלים, והחזירו לי את האוטו, ולא קוטם החוץ שלהם. זה בן אדם. הוא נולד ברמלה. הוא הגיר אחרי כן לירושלים. אז היינו חברים. כשקרשנו את רמלה בכניסה, הגיע לשם בדיוק טנק קטן של הירדנים. הוא לא הייתה שנכנסנו לרמלה כבר. זה רק רימון. כשאני הייתי ילד, אני משחק עם בהקפות. אתה יודע מה זה בהקפות? כדור טניס עם מקל, מכה, חובטים. אתה תופס מקל, ואז אתה... רצים, מישהו תופס, הפסדת. אני תמיד תפס את הכדורים. תמיד הייתי תופס כדורים. תופס אותו. אף פעם לא הפסדנו. תמיד תופס את הכדורים. אני אומר, רימון אף, אני תופס אותו, וזורק אותו בחזרה. הוא נרס לתוך הצריח, והוא התפוצץ. הצריח. זה אני, הפחד שלי נשאר כשנולדתי. אחרי שנולדתי כבר לא פחדתי יותר. משם יצאנו, חזרנו בחזרה ל... כן, אני נכנס למחלקה שלי לבניין שעומד בדיוק מול בית המשפט. כשבאתי פעם למשפט שהיה לי ברמלה, אני לא יודע מדוע היה לי ברמלה, אז שאלתי את השופט, אתה מכיר את המקום הזה טוב? והשופט הזה היה בן אדם שהיה על כיסא גלגלים. הוא אומר, אני מכיר את זה מצוין. את הביתה אתה מכיר? כן, יש שם מכולת נחמדה. אני גרתי פה במלחמה. הוא אומר, באמת? מעניין לשמוע, מעניין לראות מישהו שגם במקום הזה, הוא ביטל לי את הדוח. אז ככה, איך אתה שוכר דבר כזה? לא הייתי אשם דרך אגב, אבל הוא ביטל את הדוח לא בגלל זה. משם ירדנו, חזרנו בחזרה לזה, לצריפין. הגדוד שלכם ישב בצריפין? כן. הכרתי, אנחנו יוצאים כל ערב מצריפין, החבר שלי הוא נכד של בילוי האחרון. אז היינו יוצאים מהמחנה לצריפין. סרפן זה נקרא אז. בחוץ היום, המון בנות, חיפשו את החבר'ה הלוחמים, הבנות, הצעירות. עמדות שם שתי בנות. לאן אתם הולכים? בואו איתנו. שתי בנות, אחת בלונדינית ואחת שחורת. הבלונדינית לקח החבר שלי, את השנייה אני לקחתי. היינו יוצאים כל ערב. הבלונדינית אמרה לחבר שלי, יש לה חבר, אבל הוא לא איתה כבר יותר. אנחנו עם נודד, יש לי פה חברה פעם עוד חברה אחרת. היינו צעירים, אנחנו צריכים לסגור קשרים אז בגיל הזה. יצאתי איתה איזה 3 חודשים. הכרתי את ההורים שלה, הם נורא נורא אהבו אותי. משום שהם לא אהבו את החבר שלה, היא בסוף התחתנה איתו, הם בחור מאוד נחמד, אני הכרתי אותו. דמות מוכרת מאוד, לא רוצה להכיר את השם של זה, משום שהוא כבר לא חי. יום אחד קם וירד לנגב, שכחתי ממנה. כשהבן שהיה בן 15, הבן שהיה גר כשהוא התרתן, כשהוא היה בן 15, הוא היה זמר, הוא היה שר טוב מאוד. עשו איזשהו עניין של ילדים שישירו, עשו איזו תחרויות או משהו. אז שאלתי אם אני מכיר מישהו בראשון, אולי יכול לעזור לי. אמרתי, אני אשאל את טליה. אני מתעצל לה,
ואני אומר, אני מקווה שאת זוכרת אותי עוד אולי. בטח שאני זוכרת אותי, אומר. מי? אמר, פוקסי. לא ראיתי אותך מה שאני. לא שכחתי אותך. שאלתי אותם, אני אברר, אני אברר, אני יודע, אני חושב שהיא מקומית, ואני יודע לי בחזרה שכבר סגור, אבל אני אעשה מאמץ להכניס אותו. היא לא הכניסה אותו. מאוחר יותר, שהייתי בקניון, בקניון ברמת גן, אז נקרא שם הקניון? איילון. מה? איילון. איילון, כן. פתאום אני אראה אותם בעלה. היא עושה לי ככה. עלתה עליו, על האוטובוס, נראה לי מה, ולא ראיתי אותה, אחרי כן היא מתה ואחרי כן הוא מת. אני מנסה להתקשר עם אחד מהבנים שהשם מוכר מאוד, אבל לא מצליח. אני פשוט רוצה לראות אם הם סיפרו, אם היא סיפרה להם על, מה, על הרומן שהיה לה איתה. ישבנו שם כמה חודשים ואחרי כן קיבלנו חופשה, לצאת חופשה, הנה פה אני. תזכיר שערות, לא הסתפלתי 3 חודשים. ועם הסמל פה של הפלמח. כן. אנחנו נוסעים לתל אביב, יש לנו גפרור אחד בקופסה. והרוח נושבת כמו מטורפת. מי שמדליק את זה, מקבל כסף. אמרת, אני מוכן להדליק את זה, אם לא אתה תפסיד כסף. אני לוקח את הסיגריה, מחזיק אותה בפה, ידלקתי את זה, נדלק. קיבלתי 5 לירות. זה היה עוד טובות. מגיעים לתל אביב, היינו חופשה, אחרי כן אני צריכים לעזור בחזרה בטרמפים, ואני לוקח טרמפ על קומנדקה, והקומנדקה עולה על גשר, עפים באוויר. אני נופל לתוך הוואדי. כלום לא קורה לי. הגענו לבית חנון. לפני זה הגענו לקו המים. הגענו לקו המים ושכבנו, חיכינו בעצם להיפרד לכל מיני מקומות, ללכת. ואנחנו שוכבים על הרצפה ואין כלום, אנחנו לא עושים שום דבר. מחכים שיבואו כולם ונתחיל ללכת לכל מיני מקומות. בא אווירון מתל אביב, מצרי שהפציץ את תל אביב, חוזר בחזרה, רואה אנשים על הרצפה, עושה סיבוב, ומרביץ יריעה אחת והורג 3 בנות. אחת מהן הייתה בת של... של... שהיה ראש ממשלה אחרי זה, אחרי בן גוריון. אולי גם שר אוצר לפני זה. זה חבר השם שלו. שאלו אותו פעם, הבטחת כסף, אם אתה לא נותן... הוא אומר, נכון, אני הבטחתי, אבל לא, אני לא אמרתי שאני אקיים. אשכול? מה? אשכול. אשכול, כן. הבת שלו נרגע שם. האווירון חוזר, אני רואה את האווירון, ואז קיבלנו את הנשק הצ'כי, עם הצלב הקרס של, של הערבים, של, של הגרמנים. הצ'כים עשו לגרמנים נשק, אז שמו את הצלב הקרס שלהם. האווירון יורד, אני חושב לו את מי, כשהיינו קטנים היינו אומרים על החיים ועל המוות, כל מה שעושים על החיים ועל המוות. אני שוכב ככה מגב, יש לי נשק ואני רואה את האווירון יורד ככה, עליהן עוד מעט, כשהוא היה ככה, לא יכולתי לעשות שום דבר. כשהוא התחיל לרדת למטה בצורה כזאת, יכולתי לראות אותו. אז יכולתי רק לנסות. או שאני פוגע בו, או שהכדור מתחלק למעלה. אבל כיוון שזה כדור חודר שריון, הוא חודר מיד. כדור חודר שריון זה עם צבע אדום. בום! האווירון התפוצץ. הוא עשה סיבוב, ואתה רואה את העשן לבן יוצא החוצה, והגיע עד הים, ו... פוצץ שם הרצפה. שנייה! היה מחסה אותנו. מחכה שלמה היינו שם. אנחנו מתקרבים אחרי כן להתחיל את המלחמה, עולים על, מוש... על... על משלט שפונה בדיוק לבית חנון. ממול יושבים שם סודנים, כל סודני, הקטן ביותר הוא 2 מטר. הגדול ביותר 2.40. וכל אחד שחור כמו פיח, יותר שחור מהלילה. איך אתה מכיר אותם? איך מכירים סודנים בלילה? הם היו רצים מהרובה, ידיים למעלה מהרובה כאן.
זאת אומרת, לראות. אבל הם צוחקים, רואים את השיניים הלבנות. באנו מחלקה, היינו 30 איש, המצרים היו יורים עלינו, אז הבערה כמו לפיד, אש, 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 יתה שרופה לגמרי. היינו שומעים טק, שזה פגע אף, אז היינו יודעים לאן שמגיע, איך, היינו סופחים את הסיבובים שלו. אז היינו שם פה, או פה, או פה, אז תמיד היינו רצים במקום אחר. יום אחד התמקנו במקום, אני לא ישנתי, אני זוכר את זה. לא, אני רציתי להסתכל כבר, אני ישן בתוך גומות כאלה, על ידי עמד מישהו בלי כובע פלדה. אני הייתי לוקח את כובע הפלדה, שם על הכידון, עושה ככה. היו יורים, אז היו יודעים מי שירה, היו דופקים אותו. מצד שני, אותו דבר. עמדתי את זה שאומר, תשים כובע פלדה על הראש. או כובע פלדה, מה אני צריך את זה? בגזים עפו עלינו בלי הפסקה. שני בחורים מהכשרת כפר הנוער בן שמן. אחד צביקה והשני רזכר, שכבו שם בתוך חושה שלהם, נפל פגז והם התכסו לגמרי. יצאתי החוצה, התחלתי לגרד, אז ראיתי אחד שכב עם הראש למטה ואחד עם הראש למעלה. עושית לו את כל החול מהפה. והשני הרמתי ישר, הוא היה חי. הוא ישן עוד. אחי הגיע באותו בוקר להביא לי ספר, זה היום הולדת שלי שהייתי בן 20, או 19, זה היה אוקטובר, הביא לי ספר. אמרת, שאתה השתגעת פה, יש הפגסות בלי הפסקה, מה אתה מגיע עכשיו? אחות שלנו שלך את זה, הנה זה יום הולדת שלך. לא יודע, בכלל לא יודעת בן כמה שאני אז, לא יום ולא לילה, מה? הוא חוזר בחזרה, אני שומע פגז אחד אף, אני אומר, יהיה האח שלי נפצע עכשיו. הפגז נפל על הג'יפ, איפשהו היה אחי. שלושה אנשים שהיו שם איתו נהרגו, והוא נשאר פצוע עם יד, עם כל היד הזאת, החוצה. כל החתיכה. אני לא ידעתי, זה רק ידעתי אחרי כן. התארגנו אחרי כן, ניכנס לבית חנון. סידרנו בצורה כזאת. זה היה הכיוון מערב. כיוון דרום היה פרדס, בתוכו הייתה משפחה פרס. אנחנו התמקנו בצורה כזאת, אני פה, אני 30 איש, אני פה 20, חמישה מצד זה וחמישה מצד זה. וקיבלנו הוראות מאיתנו, אני הייתי ועוד מהסמל הייתי ביחד, משום שם. מפקד מחלקה נהרג. קיבלנו הוראות כאלה, שהם יורים מפה על המשלט, וברגע שהמשלט מתעורר לתחייה, הם מפסיקים, ואז מתחילה, יש מצד שני כאן, אותו דבר, ושוב פעם שלישית, אז הרצנו אותם משם, פה לשם. הם לא יודעים מה ש... ואז שמתחילו, פתחנו אש עליהם מהצד שלנו, אש חזקה עם שני מקלעים, אש תופת. כידונים וקדימה, כידון. בצבא לא השתמשו בזה אף פעם יותר, פעם הראשונה והאחרונה. עלינו על זה, והם היו בלי נעליים, את יודעת שהערבים ברחו בלי נעליים תמיד. הכנסנו, אני זוכר את זה עד הרגע הזה, עד שאני אמות ואני אזכור את זה. היו בטלדרסים של הצבא הבריטי, שזה היה סגור כאן עם חגורה. אתה מרים את הידיים, אז זה עולה למעלה. הם רצו ככה, וידענו שהם רצים ככה, יש להם... נכנסתי עם אחד לתוכו עם הכידון עד הקצה והרמתי אותו באוויר. שגדתי אולי על 60 או 65 רק, הרמתי פה איזה טונה אחת באוויר. כולם, רובם נהרגו. ואז חזרנו בחזרה, ידענו שעוד דקה אחת הם, מי שנשאר, יתחיל לראות עלינו. אז זזנו חוצה מהמשלט, בכדי שהם יראו באוויר כאילו, הם פתחו שוב פעם באש, חיכינו להם שהם הגיעו שוב פעם עלינו, פעם שנייה, פעמיים. לפנות בוקר קיבלנו אש מהדרום, שיש מהפרסים שם. עלינו עליהם גם כן. נעימה, ואז התחלנו לרדת לזה, לכפר. כשבאנו לכפר, הכפר היה ריק.
התנגולות רצו שם כמו משוגעים, שלא שתו את זה 4-5 ימים, תנגולת שלא שותה, היא מאבדת את כל ההכרה שלה. היה לנו שם רוסים, גחלניקים. הרוסים למדו בפרטיזנים שהם היו, שהם יאכלו כל דבר בשביל לאכול, לא חשוב מה. הם היו אוכלים גרעינים, היו לוקחים שורשים של העצים, חתיכות קליפות של העצים. יום אחד אני רואה אחד מהגחלניקים, לוקח פח, מדליק אש מדחת לפח, ומחמם את הפח עם המים חמים. אני אומר, מה אתה עושה? אתה עושה תה? לא, אני הולך לבשר את זה. היה לו זה, צו. אתה שתגעת, אתה יכול לבשל צו. אבל תכף תראה, הוא אומר. לקח אותו בראש, שמתו בתוך המים הרותחים, והוציאו אותו החוצה. כל הקליפה שלו ירדה החוצה. את רואה פה קליפות? את רואה כאן? יש פה קליפות כאלה, הוציא אותו החוצה. הם עשו כל דבר שאפשר בשביל להתקיים. אכלנו שם, והגיע פתאום השק עם האוכל, סרדינים וסרדינים וסרדינים. היה לנו עופות שם. אתה תופס עוף בראש ככה, בצורה כזאת, בצורה כזו, הראש נשאר אצלך ביד. אכלנו עופות 7 ימים, בלי הסקה. צלינו אותה, עשינו הכל. הבתים היו ריקים, ריקים. הפטיפונים עוד עבדו שם, בערבית. הם ברחו משם. אחרי כן, בגבעתי, אני חושב, להחליף אותנו, ואנחנו המשכנו קדימה. היה לנו מפקד מחלקה שהיה לו מחלקת כתיבה. ולנו היה גם פטיפון, עם תקליט אחד. איזה תקליט? מכירה קצת תקליטים השניים? חביבי, הכל עובר חביבי, מכירה את זה? ישבנו שם על המשלט, וניגענו, פתאום פרצה של אש, שטיפה של מים גשם, נרטבנו עד העצמות, כל התעלות היו מלאות עם המינים, עד כאן, כבר לא יודע מה לעשות. אבל הפטיפון המשיך לנגן. אנחנו בבוקר מתעוררים, רואים 50 מטר מאיתנו, הערבים עומדים גם כן, מנערים את המים, והייתה הפסקת אש אז. אנחנו שחטנו את עצמי, גרם עושים את זה. אז בא הבחור הזה, שחצרץ אז, אומר, אתה רוצה לדבר איתם? השתגעת. דבר עכשיו. הוא אומר לו, זה הפסקת אש עכשיו. אתה יודע מה, אני לא רוצה לקחת. שאלת מהם. הוא אמר שאני אלך אליך. מה אתה עושה? אומר, אני קצין. ואם אני עושה משהו בסדר, אותך יכניסו בצוער ואותי יכניסו כדור בראש. עשו במלחמה. אומר, לא, אני לא רוצה. אמרתי, בסדר, אתה יודע מה? אנחנו נדבר איתם, אולי הם לא רוצים בכלל. אומרים את הישר, הוא דיבר ערבית. הוא מנובל האיש הזה, המשיב שעד היום עושה טובות לכל הפושעים, עורר דין. הוא מדבר ערבית, אנחנו רואים פתאום ערבי נעצר עם המעשה שלו, עם השמיכה קרה באוויר, זורק את זה, ובורח לתוכו, חוזר בחזרה, בסדר. ניפגש מחר, תביאו את הפטיפון עם התקליט, ואנחנו נביא קפה. צריך לבוא קצין, סמל ובוטמן. אתה יודעת מה זה בוטמן? בצבא הבריטי היו להם בוטמן, אחרי שהם מצצר את המגפיים שלהם. צריכו להם בוטמן. המצרים הלכו לפי השיטה הבריטית. עכשיו, הקצין זה לא אני, זה הקצין, זה הקצין, הקצין האמיתי. אבל אתה תבוא איתנו. אתה צריך כאן משהו שאנחנו... אבל אנחנו לא יודע שאתה, אף אחד לא יודע שאתה קצין. בבוקר, לפני שעשינו, אמרתי, תרגלתי את האנשים, חפרתי קצת על מה, אמרתי, תשים פה את הנשק. אם אנחנו נופלים, אתם מתחילים לראות. והוא התחיל לספור. ואחד הגיע, קבוצה שלו, 3 אנשים, אחד, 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 צעדנו, צעדנו, 50 מטר זה היה בסך הכל. הגענו לשם, התיישבנו, אני רואה קצין עם כובע של קצינים, עם מכנסיים של קצרות, עם פייפ פה בתוכו, ספארי כזה, הוא מתיישב, והבוטמן עושה את הקפה, והקצין שלנו דיבר, לא דיבר אנגלית, אבל השני, הבוטמן שלנו היה מאנגליה, אז הוא דיבר אנגלית.
התחלנו לדבר. דבר ראשון שהוא אומר לנו האיש הזה, כשאני חוזר, הוא היה במשטרה שם, מול נגבה. כשאני חוזר למצרים, אני הולך ואורג את המלך שלנו. למה? מה זה למה? אני באתי לכאן של החבר'ה ושל הערבים וחורבנים, שישלחו בשל עצמם. הוא מתאה לו ביחטה שלו בים התיכון, עושה מה שהוא רוצה ואנחנו צריכים ללחם בשבילה? לא רוצה לו דם. פטפטנו איזו שעה. הוא מבקש ממני דבר פשוט, שאני אביא עוד תקליט אחד בשביל טנגו. משהו שמחר אני רוצה לזכר באשתי והילדים, שאני עושים כל ערב בקהיר לבתי קפה, בתי אמרנו ולרקוד, אני רוצה ליהנות קצת מהזיכרון. בסדר, כמה נפגש מחר שוב פעם. בערב קיבלנו הוראה, אש. התקפנו אותם, הם ברחו משם, ואנחנו נשארנו שוב פעם באוויר, מקום. זה היה ב? אחרי בית חנון. ב-47. מה? אתה עדיין ב-47. 47, כן. ברור, 48 היה אחרי כן. לא, זה לא 47, זה כבר התחיל 40... 48 עוד לא התחיל. 48 התחיל יותר מאוחר, 47 זה היה. כן, משהו ש... רגע. לא. זה היה כבר 50. בית חנון זה... 49, סליחה. 49. או, סוף 48, 49, משהו כזה, לא 50, ודאי שלא. ואנחנו שוכבים שם על החול. וסיגריות לא מקבלים כל יום. אז מה עושים? איך עושים סיגריה, את יודעת? אתה מעשן סיגריה, עד פה. כן? לוקח את זה, מקלף את זה, שם את זה בתום הצד. סיגריה שנייה, עוד חתיכה. סיגריה שנייה, עוד סיגריה יש. יש סיגריה נוספת. וכך נייר עיתון, עושים עוד סיגריות. וככה יש... ואנחנו שוכבים ככה, על הכיפק, מחכים שיהיה משהו. פתאום אני רואה... 10 זחלמים. אתה מה זה זחלם? הגלגלים מפנים זה עם גלגל עצמי, ותור בחורים זה שרשרת. מתקרבים. הם גם כתור בדרך. עומד על ידי הפיאט. פיאט זה של טילים. אתה צריך לשכב על הרצפה בשביל לראות אותו. אתה לא יכול להחזיק אותו ביד, בשביל זה נותן לך את מכה, את האף, 2 מטר אחורה. והוא מחכה של 10 מטר ממני, אמר עוד מעט הוא עולה עלינו. תפס את הפיאט, שמת על הכתף, אמרתי, קודם כל אני יורה, מה שיהיה יהיה. נכנסתי פגז, פום! זה עלה, נכנס בתוכו ועלה באוויר, פרסק לחתיכות. ואני נפלתי לרצפם, שזה חתיכת מטען. הקבוצה השנייה סובבה וברחה. הם ידעו שהם... גמרנו, המשכנו קדימה. רגע, לא גמרתי עם הסיפור הזה עם נאסר. לא התחלת עדיין את הסיפור לא עם התחלתי. נאסר. לא התחלתי. טוב, בקיצור, אנחנו... הייתה הפסקה לתאף שוב פעם. בקיצור, אני בטיול. אני מגיע ליד נגבה שם. אני מחליט, אני אכנס לנגבה, אני אברר מה קרה שם. ואני שואל אותה, ראית פעם משהו כשקורה כמה משטרה? הייתי אישה עם שרות צבע. יום אחד בבוקר אנחנו מתעוררים, אנחנו רואים פתאום שיירה יוצאת מהזה, המשטרה, של 30-40 ג'יפים וכמובן כאלה, נעלמים, חשבנו סוף המלחמה. פרץ בצער הכל, בשמחה. באים הם וחזרו בחזרה. הם ינסו לפגוש אותנו. בקיצור, אני שואל אותה, הדת מישה, מי המשטרה? מי הייתה נאסר, מי היה? הוא היה מפקד המשטרה שם. אז אמרתי, הוא בא לבקר אותה. אז אתם הייתם שפגשתם אותם? אמרתי, כן. טוב, גמרנו סיפור. אני חוזר בחזרה לירושלים. אני... יש לי חנות, הייתה לי חנות של דגים. ודברים אחרים גם כן, לא חשוב. היה מגיע לשם איזה מישהו, אנגלי אחד, עם אנגליה. היא הייתה נכנסת והוא יעמד בחוץ. לא נכנס. יום אחד הוא בא, היה אותו של המדריכה, אחורי כתוב פלח. הוא אומר, סליחה, שמי האוטו הזה? הוא שלי. הוא אומר לי, לאן נעלמת? אמרתי, מי אתה? מה זה מי אתה? אני הייתי
הבוטמן שלכם. אוי! אני אומר לו, איפה אתה היית? מה? אנחנו נסענו עם בגן למצרים, וחיפשנו אותך, לא מצאנו אותך. אני בדרום אפריקה, שוב פעם, אני רואה, בעולם הזה כתוב שקבוצה של פמריקים נפגשו עם נאסר, וכלום לא יצא מזה. לא יצא שום שלום. הוא כתב באחד מהספרים שלו שהוא נפגש עם בחורים צעירים, אבל הוא הגיע למסקנה שזה לא אנשים שאפשר לדבר שלום. משום שהם סתם ילדים קטנים. ואחרי כן הוא נפגש עם אנשים אחרים שהיה להם כלב שהוא מדבר שלום, לא עושה שום דבר. היה פעם שנייה, שלוש פעמים, ואומרים לי, מה פתאום? אומרים לי, אתה נפגש עם נאסר. שלושה אנשים מעידים על זה, ואף אחד לא מאמין לי. אז מה אני אעשה, מה? עושים מלחמה נגדם. גמרנו שם, יצאנו משם, לא נסענו משם אחרי כן. הייתה עוד מלחמה קטנה שמה, אותנו לקחו בחזרה כבר לסרפן, מסרפן עלינו לא נסענו אחרי כן. אה, כן, לירושלים. מתי, באיזה שנה? עוד לפני הקמת המדינה, אז אחרי שגמרנו מנגב. משום שחטיבת הראל חטפה צרות צרות, כל מקום הייתה מלחמה בין המפקדים, המפקדים העליונים שכבו מתחת למיטות בקיבוץ, בקיבוצים שם, על ידה. ואלה שנלחמו היו אנשים שלא ידעו, לא ידעו איך ללחם, מלחמה טקטית. אלה שנהרגו, חותכים את המחתיכות, את האיברי מין מחצים בתוך הפה, היה נורא שם. ואת שער הגיא הם לא יכלו לעצור, לעבור. הם נלחמו בתוך ירושלים, אבל לא, הם לא עברו. הביאו אותנו לירושלים, היינו מרחק של, בכביש שנוסע לבית שמש. והמטרה השנה הייתה לכבוש את שער הגיא, לשחרר את הכניסה, משום בתוכו כבר היה מסודר, מסודר חג חלקית. עמדנו שם, אני זוכר שאז היה עניין של סטפינסקי, איזה אחד שהעידו נגדו שהוא היה מרגל, אני לא יודע, אני לא זוכר שם בדיוק, היה אחד שעבד, רוסי אחד שעבד במשרד של בן גוריון, שהוא היה איש מודיעין שלו. והוא אמר שהוא הלשין לבריטים על גניבת נשק. אז היינו אז שם, היה משפט שדה, בשביל כמה דקות, הוא היה סגן אלוף, הרגו אותו. חודשיים אחרי זה התבררה האמת, והישראל בר הזה נקלע לעשר שנים לבית סוהר, באמת בבית סוהר. הוא הלשין עליו, הוא פחד שהוא ילשין עליו, שהוא הסוכן הסובייטי. אז בשביל זה הוא הביא עליו את כל האשמה. הבנים אחרי כן תבעו את הממשלה, הם קיבלו איזה סכומים, לא יודע, בתוך שבועיים, תוך שבועיים הודיעו להם שהייתה טעות. חיכינו שמה, ובלילה היינו צריכים לעלות על משלט. עכשיו, המפקד שלנו, משה קלמן, אם הוא לא הכיר את המקום, וזה אני עושה עד היום, אתה לא מכיר את המקום, אל תלך לשם. תברר קודם. אחד הממפאים החליט שהוא עולה על משלט. משלטים שם היו כל כך הרבה דומים אחד על שני, אם לא ידעת בדיוק את המקום, ולא היה אף אחד שהדריך אותנו שם. עכשיו, חשבנו שבמשך היום נדע איפה שנקבל אש מאיזשהו מקום, נדע איפה שמשלטים נמצאים. הוא הלך בלילה לעלות על משלט. ואיך שהוא התחיל לעלות, הוא חשב שזה המשלט הנכון, איך שהוא התחיל לעלות, חטף מכת אש. התחלנו כבר ליפול, אנשים כבר נפצעו. הוא צעק לו למשה, אני עולה. הוא אמר לו, איתמר, כדור ראשון תקבל ממני, תרד מיד. חסכנו לנו מחלקה שלמה שהם חסלים אותנו. אחרי כן חיסלנו את המחלקה הזאת, את המקום, משם עשינו את כל הדרך עד לרמלה, כל הכפרים הערבים. יש לנו עד היום, שאני מקבל כל שנה, ממודיעין, שעשו חורשה עבור השם שלנו, לא עבור חטיבת הראל, שהם היו הכובשים של ירושלים, לא עבורם, אלא עבורנו, שאנחנו שחררנו את הדרך לירושלים. עד הכניסה לירושלים.
את כל הכפרים הערבים חסלנו שם. חזרנו בחזרה, ואז התחילו לפרק את הפלמ"ח. שלחו אותנו לבית שמש. עכשיו, כל אחד חשב שאם הוא לוקח דרגות של קצין, הוא יכול להיות קצין. להיות קצין זה לא פשוט. קצין, ממם, זה התפקיד הכי קשה בצבא. את יודעת למה? ממם אחראי על 30-35 איש, מ"פ אחראי על 3 מחלקות כאלה, מג"ד אחראי על 9 מחלקות כאלה, אבל הוא אחד אחד. אנחנו ממ"מים אחראים על 35 איש. להיות ממ"ם זה לא קל, זה קשה מאוד. אני קיבלתי רב טוראי, רב טוראי. קיבלתי גם זה תואר של חבלן, מומחה. לא ביקשתי שום דבר, לא היה לי עניין במלחמה הזאת, רציתי גם עשיתי מה שרציתי, זה הכל. הביאו אותי לזה לגדוד 22 של כרמלי, ישבתי בבית ליד, שואלים למעלה, מה יש במקום של למעלה? בית ליד תפונה שמאלה לנתניה, וימינה לעוד איזה יישוב שם, למעלה, בבית ליד. פה היה שם נקודה של הצבא. ישבנו שם, אז זוכר את השם? זה מקום ידוע, זה לא... כפר יונה. מה? כפר יונה? כן. זהו. תגיד, כפר יונה. מה? תגיד, ברמקול. כן. כפר יונה. בקיצור, ישבנו שם וקיבלתי פתאום ג'וב של של מודיעין. אולי בגלל זה שהייתי פעם בזה, בסזון הקטן. אז קיבלתי ג'יפ. ויכולתי לנסוע לכל מה שאמרתי, מתי משתחררים? אני רוצה לך הביתה. חכה, מה אתה מחכה? יש לך ג'יפ, תעשה מה שאתה רוצה. ישנו שם, היינו בערב הולכים, נוסעים לנתניה, עושים כיף שם, חוזרים בחזרה, ישנו בבתים עם מיטות מתקפלות. הייתה לי חברה שם, לילי. היא נורא רצה שאני אתחתן איתה. אמרתי, לילי, אני בגיל שלא מתחתן. פגשת אחרי איזה 30 שנה בדרך פרטיק, יפו תל אביב. אמרתי, אתה כבר נשוי? מה איתך? יש 10 ילדים. לילי, יאללה, היא ברחוב, הכרתי אותה. פגשתי את זה ברחוב. וקיבלנו, אחרי כן, משמה עשינו את העבודה האחרונה שהייתי בצבא. הוחלט פתאום אז לכבוש את ג'נין, שכם ורמאללה. עלינו על סחלמים, ואני הייתי מבסוט לאללה. יודעת למה? כשהייתי בפלמ"ח, כשהיינו צריכים לנסוע לתל אביב, היינו עולים על אוטו של חלב. נוסעים כל הדרך משמה לירושלים, מירושלים מגיעים לתל אביב, יורדים את המחכם בחזרה שאני צריך לעזור, אני בא לתנובות תל אביב, נשים אותו סיבוב קופ, שיגל הג'נין, פרח, מטר אבנים, בלי הפסקה. יום אחד אני אעלה עליכם. אנחנו עומדים בכניסה, אנחנו עושים פעולות קפיצה, נריצה, מכינים את זה להתקפה רצינית. ואני נוקע את העקב שלי. אומר לי, אתה לא הולך, אני, הפכה וחמתך אני אלך. אני אפילו אסרב לבקר פקודה ואני אלך. הוא אומר לי, למה? סיפרת לו, מתו בסדר, תישאר. ב-12 בלילה אני צריך לצאת, פתאום מגיע אוטו שחור, ולבך מפה עד כאן, ארוך, ועוצר שם, יוצא החוצה מישהו משם, מישהו כנראה ממשרד החוץ או שם, אולי מישהו. עם אוטו כזה נוסע, הבן אדם לא פשוט. באים אלינו, אומרים, זה היה דקה לפני 12. הפעולה התבטלה, הייתה שיטת נשק, עושים שלום ערבי. עמדתי למפקד, אתם מטומטמים. אחרי שהוא נסע, היינו צריכים לעלות עליהם. יהיו לנו צורות מהם. מספיק שבן גוריון נתן את המשולש הקטן לערבים, אנחנו צריכים גם עוד אחד כזה. אני לא אסרב פקודה, אבל תגיד לו בכוונה. עשו את זה אחרים יותר טובים ממנו, וכלום לא קרה להם. את יודעת מי שעשה את זה, אריק שרון. הוא ביטל כל פקודות. בקיצור,
אכלתי את הלב שלי. הייתי יכול לקחת את ג'נין, ואתה יודע, באבי אבי מה שמסו לי. זהו, חזרתי בחזרה לזה, למכפר יונה שם, ומשם השתחררנו. קיבלנו 50 לירות כל אחד אז. החבר שלי, שהוא גר עכשיו ליד נהריה, בן עמי, משה בן עמי, עד היום חברים, הוא קנה בלוק, קיבל בלוק, בלי, עם חלונות, עם דלתות, אבל בלי שום, לא סגור. כלום בדבר, רק בלוק. עבדתי לעזור, שם קיבל 50, הוא קיבל 50 דונם. 40 דונם קיבל. זה היה לנו כל הסיפור הזה 200 לירות. היה לו 50, אני לבית לו עוד 25. אבא שלו נתן לו כסף, והדוד שלו היה, שמעת עליו אולי פעם, קראו לו דוקטור. הוא היה, הערביות היו באות לקבל עזרה. אז היה נתן להם עזרה במקום אחר. אז קראו לו דוקטור. הוא נתן לו גם כסף. כל הכסף שהיה שייך למשפחה הזאת, נרשימו לו לשם שלו. והוא לא חילג את זה לאף אחד מהבני יהודים. החבר שהתרתן בחורה מנהריה, ואנחנו מדברים מדי פעם. אנחנו חברים עד היום, מגיל 17 היינו חברים. וזהו, גמרת? אני אשאל אותך שאלות, דברים שקצת התפספסו. בן כמה היית ב-48? 20. ובאותם ימים לחמת בעצם, כמו שאתה מספר, בפלמ"ח. כל אורך הדרך, מלמעלה עד למטה. מאיזה שנה? בבקשה. מ-47. מ-47. עד שהשתחררתי ב-50. אוקיי. כשהשתחררתי, נכנסתי לתוך משהו שנקרא אז חטיבת קרמלי. עם חטיבת קרמלי אחרי כן ירדנו לאילת. לכיבוש אילת. והייתי בכיבוש אילת גם כן. וכשהגענו לשם, הים היה מלא עם דגים, ככה הוצאנו אותם החוצה, בידיים. וקיבלנו תסס לשתות, וזה תסס, שתייה, תסס קראו לזה. אבל זה לא היה תסס, זה היה חם, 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 חם. הרזקתי את זה בתוך המים, כלום לא קרה. מה עשיתי אני? כשהייתי ילד קטן, הייתי מביא בלוק של קרח, הביתה מרחוב קינג ג'ורג'. אתה יודעת מה את מכירה את קינג ג'ורג'? יש בית החירות, שם היה פעם של קרח. ראיתי שיש שם מים נוזלים, ולאט לאט יהיה קרח למטה. לקחתי חתיכות עץ מסביבה, אז שמתי בטון קטן, שמתי בתוך כמה בקבוקים, חיסיתי איזה עם שק רטוב, בלילה זה היה קפוא. מים... בוקר אחד אנחנו מתעוררים, מגיע פתאום מישהו מעקבה, חייל בריטי. אנחנו תופסים אותו, שמים אותו עיניים, מה זה? הוא אומר, באתי לטייל. הכנסנו אותו לתוך אמבולנס, לקחו אותו לחיפה. הייתי חודש שם, שבועיים אחרי זה, הוא מגיע שוב פעם. הוא אומר, מה זה? השתגעת? הוא אומר, מה השתגעת? זה טיול מסוים. באתי לחיפה, הייתי לאונייה, נסעתי עד יד באונייה, על הטיול. משם כבר גמרנו את המלחמה, חזרנו שם. אחרי כן, יותר מאוחר, כשנסעתי בגובל באילת, היה לי חבר שם מצופית. והוא היה מהנדס. אמרתי, פנחס, אפשר למות מחום פה. לא היה שם אף בית מלון, כלום. ב-1960 נסעתי לשם. כלום לא היה. שכבו על הרצפה עם מילי גשם. כלום, לא היה כלום. לא היה בית מלון אחד. הוא אמר, יש לך כסף, לך, אני אקח אותך לראש המועצה. אתה יכול לקנות פה אדמה בלי כסף כמעט. הלכתי לראש המועצה, אמרתי, יש לי כסף. הוא אומר, אני אתן לך את הגוש הצפוני. אתה יכול לקחת את כל הגוש הצפוני, אם תוך 10 שנים אתה מתחיל לבנות, אז תחתי לשלם. עד אז אתה נותן לי רק סכום קטן לשמור לך את המקום. אמרתי לאח של אשתי, הוא אומר, השתגעת? אילת? מי מגיע לשם? עכשיו נדבר על פרדסים, היה לו פרדס באשקלון. ואני הייתי שותף באיזשהו מקום שלקחו את זה ממני, לא חשוב למה. הוא אומר, אתה ראה את הפרדס שלי. אמרתי לו, תשמע, אני איש מכירות מצוין, מצוין. על פרדס צריך לעבוד שנה שלמה, לסדר אותו.
הוא תמיד היה מדבר שהפרדס שלו מפסיד כסף. למה? משום שהחברה שאוכלת את הפרדסים, הייתה מחזיקה אנשים שם, כל שנה הייתו 1,000 שקל, 1,200 שקל, לא השתלם. הוא רצה לתת לי את זה שאני אעבוד כמו חמור, הוציא את הנשמה, לקחת את האנשים, מאיפה אני אקח כסף שלהם לשכר דירה, לשכר עבודה, ואני צריך לקחת בירושלים, צריך לרוץ כל יום לבית אשקלון. הוא אומר לי, אז תזכור שם דירה. מה, יש לי ילד קטן, אני אברח מאשתי, מה, אשאיר את הראש שלי. טוב שלא לקחתי את זה, משום, אני בטוח שהייתי, אם היה לי אפשרות פיזית לגור שם, הייתי מסדר 50 דונם, זה לא פרדס קטן. הייתי מסדר מקום מצוין. אשתי אוכלת לי את הלב בגלל זה, שלא לקחתי את זה אז. אני רוצה להמשיך ב-48. כן. אז אתה היית בפלמח כל השנים, אתה יכול לספר מה קרה עם המשפחה בינתיים, עם אמא שלך, עם האחיות שלך? תראי, אמא שלי נפטרה אחרי זה, הייתה בת 75 נפטרה. אבל כל הזמן הזה, היינו 3 אחים ושתי אחיות, שנשארנו, אחרי שהקטנים מתו. אמא שלי הלכה לגור עם האחות שלה בקיבוץ, שהיא לא הייתה נשואה, והדירה שאנחנו היה לנו בתל אביב, בחוף בר גיורא, היו צריכים להחזיר בחזרה, משום שאחותי התחתנה. והבעל שלה היה מהצבא הפולני. היה לו שם אח, אחות, ועוד אחות אחת, שהם היו מלאים עם כסף. אז היו צריכים לתת את הדוניה עבור הדירה שלנו. אז אני הלכתי לחפש לי, ללמוד במקווה ישראל, בשביל זה שאני אוכל להיות בחוץ. אמא שלי התחלה לגור בקיבוץ ברמת הכובש, אחי שלמה הלך, היה בצבא קבע, 3 שנים, והוא השתחרר בתור סרן, והוא קיבל קצבה נכה משום שהוא נפצע בימי המלחמה. הוא התחתן עם בחורה מתל עדשים, שהיא אמא שלה נולדה במושב, זאת אומרת, הסבא שלה היה סובוטניקים. והבית של אחי היה צמוד כמעט לבית של רפול, משום שאשתו של רפול ואשתו של אחי היו חברות מילדות, והם הלכו לבית ספר לאחיות ביחד. נולדו להם 3 בנות, הבת הבכורה, אני אגיד לך על אחי עוד מעט, הבת הבכורה הייתה, היה לה תואר ראשון בתור עובדת סוציאלית, אחרי תואר שני בהנהלת חשבונות, ותואר שלישי בטיפול בילדים. 3 תוארים היו לה, בחורה פקרית לאללה, והשנייה הייתה פיזיותרפיסטית, והיא גרמה לי, עם הנעליים האלה, להפסיד את הכאבי גב שהיו לי. אמרתי, קח ניו בלנס, ונגמר לי הכאבי גב, שהתחיל לי מגיל 20. אין לי יותר כאבים. השלישית קיבלה דוקטורט באורתופדיה, נשלחה לארצות הברית ללמוד שמה, חזרה עם דוקטורט, והיא הייתה תצפיתנית בחיל הים. והם היו מגלים את כל הדברים שלו מגיעים. אוקיי. אני רוצה לחזור אחורה ל-47, לכ"ט בנובמבר. כן. לא סיפרת לי מה עשית באותו יום בכ"ט בנובמבר, איפה היית? הבאנו עולים, הבאנו. את העולים, זו תקופה שהיו מביאים עולים, בכל המקומות. גם דרך הירדן וגם מסוריה, שמגיעות, היו מגיעות קבוצות שהיו בורחות מעיראק, שהיו בורחות. אחרי כן, הרבים ראו שאפשר לקבל קצת כסף מזה, אז היו עושים הובלות. עבדנו שם, עבדנו מאוד קשה במשך הזמן הזה. הזמן בין ההכרזה לבין התחלת המלחמה. משום שלא היינו מאורגנים בצורה כזאת שיכולנו לעשות דברים בלי לדעת מה שאנחנו עושים. אתה יכול לספר לי, אבל מה הרגשת ששמעת את הכרזת המדינה בכ"ט בנובמבר, מה הרגשת? הייתי על הרצפה. הייתי במלחמה הייתי אז. פתאום, ידענו מה שיכול להיות, ידענו דבר אחד, שאנחנו קודם כל צריכים לזרוק את הערבים. אני הייתי, גם כן בזמן שהייתי בסזון, הייתי גם עוקב אחרי לחי. ואני זוכר שעמדתי פעם ברחוב על מפינת אחד העם, ומצד שני יש בנק דיסקונט. ואני הסתכלתי על הבנק, משום שמי שולדים בנקים. הסתכלתי פעם על הבנק, הסתכלתי, פתאום ראיתי שבחור מסתכל על הצדדים,
נכנס לתוכו, ושמעתי שהייתה עירייה באוויר, ויצא החוצה עם שק של כסף, וברח. זה אחד שאני נזכרתי מזה עכשיו. אני מתקדמת ל-HBR 48. איפה היית? אתה זוכר מה עשית ביום הזה? איזה שנה הזאת? ב-48, HBR, בהקמת המדינה. איזה חודש זה היה? מאי. ביום ש... אני יודע, כן, אני יודע, ברור שאני יודע, אני מנסה לזה אחר, שהייתי אז, כבר היה אחרי כל הכיבושים. אני חושב שהייתי אז כבר בזה, אחרי זה השתחררנו, נכון? הייתי כבר בקרמלי, אני חושב. מה שאני זוכר מקרמלי, דבר מאוד נחמד, היום בנות מחצות הזרה בקלות. שתי ילדות, כל אחת גובה כזה, תאומות, היו עם כאפיות, הכיתות שם פחדו פחד מוות מהם. זה היה נורא. היינו נוסעים גם לחיפה כל הזמן, אם היה לי ג'יפ בידיים. זה היה סוף המלחמה, אני חושב, נכון? HBR. HBR זה... זה לא היה סוף. הקמת המדינה. אבל זה לא היה סוף המלחמה. לא, זה היה... באמצע. תחילה. כן, אז היה... החלק הגדול ביותר נעשה בדרום פה יותר. כן. בדרום. כשהצפון פה היה משוחרר. כשאנחנו ירדנו לדרום, כל הצפון היה משוחרר. הם חזרו בחזרה אחרי כן, משאנחנו מאוד חכמים, שמנו פדק, שחררנו את הצפון. אז הרבים נרסו בחזרה, נתחילים שרשוב פה בחזרה, לצרוק אותם משם. תראי, זה הייתה מלחמה בלי תוכנית מסוימת, משום שהיה צריך תמיד לפגוע במקומות קשים. תראי, זה קל לחשוב, מה זה אמבו שום דבר? אתה שוכב 12-13 שעות, בקור אימים, גשם, ואתה מחכה לרגע אותו רגע שאתה צריך לעשות את הפיצוץ. ואתה חושב גם, אתה יכול להתפוצץ ביחד. לא היו מחשבות כאלה. המטרה הייתה לפנינו, מדינה. במה עסקת אחר כך? מה הייתה הקריירה שלך? מתי התחתנת? תספר לי קצת על החיים אחרי. אני אגיד לך, כששחררתי מהצבא, אני קורא לעצמי ילד רחוב. כשיצאנו מהדירה שם, היינו צריכים לפנות את הדירה בשביל אחותי. הייתי מסתובב בכל מיני מקומות עד שנכנסתי ללימודים. אני זוכר ששכבתי פעם ברחוב מלצ'ט. מכירה רחוב מלצ'ט? ירד גשם. הייתי ילד. ירד גשם, שכבתי שם על ספסל אחד, רציתי את עצמי עם קרטון. ישרד יוצאת מהבית מבול, ואתי לבוא תכנס אליי הביתה. אני מפחד. אני נשואה, אל תפחד. אני לא רוצה, אני ילד קטן. אם הייתי בעלי ברח ממני, למה אני חולה? מה אני צריך להתגיד, אישה חולה? לא ידעתי מה זה חולה, היא התכוונה שהיה לה את המחזור. אז בעלה ברח ממנה. אבל אני לא, אני לא רוצה. שכבתי כל הלילה עם גשם עליי. אני זוכר את האישה הזאת, היו לה פנים עגולות יפות, שחרחרות קצת. היא התחננה לפני, לא, אני לא רוצה. שכבתי כל הלילה שם, אחרי ברחתי לי פה. עד שהגעתי לזה, הסתובבתי לכל, לקבל אישור, להיכנס לאיזשהו מקום, זה היה אז, היית צריך להביא כל מיני פתקאות. עכשיו היה בכתב משרד החינוך, כל מי שהיה במצב שלי שקיבל אישורים, שהוא גמר תיכון, יכול לבוא לקבל תעודה, לא בגרות, אלא תעודה גמירת תיכון. אמרת, אני לא אבקש את זה. אני נוסע באוטובוס, אני רואה במראה, מאחוריי, בעין הדלת שיצאת החוצה, אני רואה כובע סומבררו. להפסיק, אני מסתכל, אבל סליחה, זה אמריקה? אמרתי, לא, דרום אפריקה. אני סתם חשבתי את זה. אז אני אומר, חבר שלי, הוא ישב, אני ישבתי עד החלון, הוא ישב ביציאה, אמרתי לו, ינקלה, תן לצאת. אז הוא קם, בואי תשבי. התיישבה, היה גרבי ניילון, את שומעת? זה לא היה, זה היה באופנה הזו, לא ישראליות. ליפסיק, כובע סומבררו, נפגשנו באותו ערב, אני והחבר שלי ואותה, באיזה שעה פגשנו אותה ב-10 בלילה, למה? משום שהיא הייתה עובדת סוציאלית, הייתה נוסעת לתימנים, בראשון לציון, שזה לכיוון הים, הייתה הולכת ברגל עד לשם עם העקבים. הייתי מחכה עד 9 בלילה שהייתה חוזרת בחזרה. בפגישה הראשונה של השנינו, אמרנו, נפגש מחר,
היה כזה שם את הרגש על הרגש שלי, מתחיל לחוץ, כי אני לא אגיד לי, אל תעשה מחר פגישה, משום שלי יש פגישה מחר. אבל אתה תחכה אתה. הוא לחצתי, אני שם, אסבוק מזה. הוא אמר, בסדר, אתה יודע מה, אתה בא בשעה 9. למה? מה, אתה שאתה תיקח אותה? יצאנו באותו ערב, והרומה התחילה אז. באיזה שנה זה היה? 49. היא הגיעה בנובמבר 49. והיכן גרתם? היא הייתה, לא, היא הייתה גרה ברחוב יהושע בן נון. אמרת לה, מה זה כבר? בואי ניקח את המקום, רק כבר לקחת את הרחוב, עלייה. עד הקצה שמה, שם היה השעיה של הסוכנות, קיבלה עבודה אז, שם בסוכנות. היא הייתה שנה, היא באה בעצם כאן עם תואר ראשון של העובד הסוציאלי. הדרומאפריקה היו עושים תואר וחצי, התואר החצי השני זה היה הקדמה לתואר שני, זה היה תואר ביניים. ואם היא הייתה באה לעבודה בתואר, אז היא מאשרים לה את התואר הזה בלי ללמוד. היא הייתה, היה לה פה שני אחים, אז הייתה גרה אצלהם ביהושע בן נון, שם היה צפוף, משום שהבת נולדה אז, מפורסמת, שמעת להם עדנה מזיה? התסרטנית. היא קיבלה, לא חשוב. היא ישנה שם אצלהם, היו בתוך 13 איש, 2.5 חדרים. גמרה את השנה, אמרה לי, אני חוזרת, ואני לא חוזרת יותר. ואל תכתוב לי אף פעם. לא רוצה, אני לא חוזרת בחדר. אני אכתוב לך. אמרתי, מה, ביג דיל. שנה אחת, אז מה, בנים צעיר. נסע? בסדר, יופי, נסע. כל שבוע קיבלתי מכתב, אל תכתוב לי. בסדר. היא לקחה תמונה שלי, להראות לכל החברות שלה, איזה חבר שיש לה. נסע בחזרה, ואז הייתה לחברה כאן, גם כן. החברה הזו הייתה אחות. היא רצה איתה שלה, והיא הייתה מחולון, והיא רצה התחתן איתי נורא. היה החודש האחרון שלה. פתאום אני מקבל מברק, אני חוזרת מחר, תבוא לפצטי התעופה. אמרת לה, רינה, רגע, עוד... לא, אני רוצה לדעת... רינה, תני לי רק להגיד לי שאני לא מתחתן איתה. לא, אני לא... אמרתי, בסדר, נשאיר את זה. הייתה לי חיים בשערי חסד, הייתה מגיעה אישה אחת שהייתה אחות. תמיד לא רציתי... פעם אחת, סליחה, את אחות? אמרתי, כן. איפה למדת? בשטראוס. אז אני ברגע אחד, אולי במקרה את זוכרת, הייתה איזו ילדה אחת אתכם בשם רינה, היא מסתכלת עליי. תגיד לי, למה זרקת אותה? היא אומרת, אני זוכר אתכם, אתם מנובלים אתם. הפתרת לי שאתה... אני לא הפתרת שום דבר. אתם יודעת, אתם מספר הטלפון שאתה צלצל לה. שום דבר לא. היא נשואה, לא צריכה אותך יותר. מאיפה היא זכרה אותי? למה? משום שהיינו באים מהבנות וחזרה בשעה 10, ב-10 ורבע היו סוגרים את הדלתות. אנחנו מתחת למיטה. וכשיצאנו ירדת דרך הברזל, אני זכר שירדת בברזל. היא לא באה איתה לחנות, האישה הזאת. רצית לבקש סליחה, אבל לא עשית שום דבר. חזרה, התחלנו לצאת שוב פעם, ואני אומר, אם את רוצה להתחתן, אם לא, נמשיך ככה, כל אחד בדרך שלו. 1953. אני עברתי קורס קצינים בינתיים, קורס צנחנים, ואני הייתי אמור להיות ביחידה שהקימו אחרי כן את כל היחידות המיוחדות. הייתי אמור להיות שמה, דיין ואריק שרון החליטו שמאיר הר ציון יותר טוב בשבילם בשביל שהם רצו ללחם נגד בן גוריון שלא היה מפאי כמוהם, את מבינה? אז אותנו זרקו. אני יש לי זיכרון מזה שהרב גורן היה איתי בקורס סליחה והוא נקע את הברך ויצא החוצה. קיבלתי חניך מצטיין. כשאתה משתחרר אתה מחזיר תעודה. משהו שעד היום אני לא משוחרר. התחתנו היא נולדה בשלישי באוקטובר 29. אני בעצם לפי התאריך העברי גם כמעט 29. התחתנו ברביעי. ואחרי זה הייתי היום הולדת שלי בעשירי. בשבוע אחד היה לנו שלושה אירועים. חגגנו לפני 50 שנה, חגגנו חגיגה של 50 שנה. ואחרי כן, לפני שנה, חגגנו את השנה ה-60. וקניתי להם טבעת מזהב לבן
שזה במיוחד לגילי 60, שנקרא חטאת יהלום, עם שלושה משמעם יהלומים. לא רוצה לבוש את זה. למה? בשביל אז יגידו שהיא יותר בני סקנה. כאילו שיחטפו אותה עכשיו. נולד לנו בן, אחרי שאמרו שהוא a waste of time. הוא לא רצה. בדרום אפריקה הוא למד, התחיל ללמוד בגיל 5. בגיל 5, הוא הגיע בגיל 3 לדרום אפריקה, הוא ידע עברית, אנגלית, וגם למד תורה בחדר. הוא היה ילד מחונן. הביאו אותו מגן חובה ישר כיתה א', לקחת אותו לבית ספר יוקרתי ביותר בדרום אפריקה. אמרה לי, תשמע, הוא יכול להצליח פה בצורה לא, אבל אסור לנו לפני גיל 6 לקחת את הבית ספר. תלך לבית ספר היהודי שלכם ותגיד לי, מר קאס, יש לי מכתב, איזשהו כזה, איזה, הוא ראיין אותו, ילד בן 6, ראיין אותו. הוא אמר שהוא מופלא. הלך ללמוד כאן בית ספר דתי, לא רוצה ללמוד. לא רוצה ללמוד, משמם לו. באנו אז, היה בן 6.5, הכניס אותו לכיתה ג' הוא היה גבוה, אז חשבו שהוא גבוה, אז הוא עוד מעט בר מצווה, כששמעו שהוא בן 9 בסך הכל, כשהוא כולם כבר בר מצווה, תינוק אתה. גמר תיכון, והרטמן אמר לי, המנהל שלו, הילד הזה, אפילו אינסטלטור לא יהיה. הוא הרבה השתפתה, אני לא יכול להבין אותו. כשהוא נותן תלמוד, כשהוא נותן שיעור בתלמוד, הוא יותר טוב ממני. למה הוא לא רוצה ללמוד? מי זה היה, את חושבת? חגי בן ארצי, את מכירה אותו? אמרת, אתה יודע מה? תשאירו את זה. הוא עשה אחרי פסיכומטרי באנגלית 780. בעברית קיבל 880. הלך אחרי כן עשה תואר ראשון, קודם כל גמר, כל הבגרות ב-13 מקצועות, כולם 100, כולם ב-55 יחידות. הלך לתואר שני בנהסק, בזה, בתואר ראשון במחשבים, 100. הלך לעשות קורס, רצה לעשות, הוא היה אמור לעבוד בזה בהייטק. כבר היה לו מקום עם האנשים שהתחילים לעבוד איתו, עם רכב צמוד לו, הכל. פתאום הייתה נפילה. אמרתי לו, לך, עזב אותם. בשבילך לחיות בישראל, זה מה שציפית, החיים פה, אתה לחמת כל כך הרבה, בשביל זה פילדת? רק בישראל. בשביל זה אמרת לבטרה, אני יהודי, ישראלי, יהודי, ישראלי, ואני מסורתי. למה מסורתי? משום שאני אגיד שאני שבית הכנסת פה, ואני שומע את זה, אני מלמד אותם יותר מה שהם יודעים בעצמם. אני מסורתי. גדלתי בבית, אבא שלי שייך את האחות, את הבת, את הבת שלו הצעירה, שלא יוכלה, לא רחצה, אמא שלי זמן. מטפחת היא לא הייתה רוחצת, מפונקת. לבוא לארץ הבאה של 25, לעבוד על כביש מחיפה עד מאפולה עד חיפה, עם פטיש, להיות בקיבוץ אחרי כן. היא לא התחתנה אף פעם, מדוע? בשביל שהחבר שלה רצה לנסוע לדרום אמריקה. אמרת, אתה נסוע לדרום אמריקה, אני נסוע לארץ ישראל. כששאלת את אמא שלי, מדוע אנחנו לא נסענו לאמריקה, אז היא אמרה, אתה יודע למה? משום שאם היינו נוסעים לאמריקה ואנחנו מתים, כשמשיח מגיע, צריכים לגלגל מאמריקה לישראל. פה שני מתים, אנחנו נקום מיד. אתה חושב הרבה על הימים האלה? על ימי תשח, על המלחמה? אני חושב על זה כל יום, מה שאני רואה זה פה כיום, מה שנעשה כאן, הסכנים. אותנו בגיל 12-13 לימדו משהו שאף אחד לא מלמד. לימדו אותנו מה זה המין, לבזירות על המין, שיעורים. קיבלנו שיעורים. איך ידענו שיש בת, את יודעת איך? פעם היו את החזיות סוגרים עם חבלים. את לא יודעת, זוכרת עליי. ככה, אתה נפק מתרגע, אתה יודע שיש לה, אתה נוגע במשהו, אתה יודע שהיא כבר עם שדיים. זה, אבל מה, שמרנו מרחק. הילדה הזאת שדיברתי עליך, סיפרה לי, אתה שכבת על ידי לילה שלם ולא שמת אצבע עליי. הבעיה המינית קראו לזה. היום, נו, אני את הבן שלי נתתי חינוך, למרות שעמדו לו בתור, המתת לו חינוך, ואת צריכה לראות אותו כשהיא מגיעה מנחדים לכאן. אני פגשתי בעיר. אנו לא ביחסים טובים עם האח של אשתי. יש לו 3 ילדים. רוצה לראות את זה? עוד מעט. אני רוצה להודות לך. בבקשה. אתה עוד מעט תראה לי, אני רוצה להודות לך על הזמן שלך ועל המאמץ ועל הסיפור הבאמת מרתק. אני רוצה לצלם את התמונות שלך עכשיו. אנחנו... אין לי הרבה. אתה תסביר לי כל תמונה. תודה רבה.